ב-1935 אלוויס אהרון פרסלי נולד בעיירה טופולו במיסיסיפי. היה לו אח תאום שמת במהלך הלידה. ב-1945, בגיל 10, הופיע לראשונה בתחרות שירה וזכה במקום השני. ב-1946, כעבור שנה, קיבל מאמו את הגיטרה הראשונה שלו כמתנת יום הולדת. ב-1954, הצלחתו של אלוויס החלה מלהיטו הראשון That's Alright. ב-1957 התגייס אלוויס לצבא ארצות הברית ונשלח לגרמניה לשנתיים של שירות צבאי. ב-1969 חזר להופיע עם שירים חדשים שהשיבו אותו לחזית הבמה ואף הכתירו אותו למלך הרוק. ב-1971 שוב דעיכה בקריירה המוזיקלית של אלוויס, במהלכה התמכר לתרופות ולאכילה בזמן שהופיע בלאס וגאס. ב-1977, בגיל 42, נפטר אלוויס. גופתו נמצאה בחדרו בביתו אחוזת גרייסלנד. ישנן מספר גרסאות לגבי האירועים אשר הובילו למותו. אלוויס השאיר אחריו מורשת והשפעה גדולה בתחום המוזיקה.